אני זוכר היה ביהוד בזמני שאני הייתי עוד נותן שיעורים לפני ביהוד לפני 30 שנה. זאת אומרת, כשהייתי ממש בתחילת הדרך, היה שם איזה שוטר אחד ביהוד. הוא היה ידוע מהמשטרה. הוא היה ממונה על הסמים של בני הנוער. הוא היה תופס בני נוער, לוקח עליהם את הסמים, פוצץ אותם, מכניס אותם לכלא. מכניס אותם למעצרים. יום אחד פיתרו אותו, הכניסו אותו לכלא בעצמו. תפסו שאת כל הסמים שהוא היה תופס מבני הנוער, הוא לקח לעצמו והוא היה מעשן בעצמו ומוכר. אתם שמעתם? שופטים ושוטרים תיתן לך. שתבח שמו לעד. השוטר בעצמו זה העבריין הכי גדול. לא, אני לא עושה הכללות. יש שוטרים טובים. אבל יש רשעים שאני אומר לכם, רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא יוותר להם. לא יוותר להם אם יקבלו אנשים שהם לא חלמו. אתה חושב שאתה יכול להתעסק עם הבנים של הקדוש ברוך הוא? אתה חושב שאתה יכול להזיק לחבר שלך, לשבור לו פרצוף, להרוס לו אירוע, לצייר אנשים? רבותיי, אין לכם מושג איזה עונש מחכה לאנשים האלה. אני לא מקנה בהם. הם יקבלו צרות בחיים שלהם שהם יקללו את הרגע שהם יתעסקו עם אנשים. לא רק עם חרדים, עם כל יהודי, כל שכן עם חרדים, שאתה עושה את זה באנטיות. למה? רק בגלל דבר אחד. אתה יודע למה אתה מרביץ לו? כי הוא דתי. מה זה אומר? למה זה כי הוא דתי? כי הוא עובד את השם. זאת אומרת, את מי אתה שונא? לא אותו, את השם. למה אתה עובד אותו? אתה שונא אותי, אומר הקדוש ברוך הוא, אהלן ושאלן, אני מגיע. אתה זוכר את פרעה? אתם זוכרים אותו? אתם זוכרים את מיוחד נצר? אתם זוכרים את החשברוש והאמן? זוכרים בהיסטוריה. אנחנו לא כאלה עוורים. רבותיי, לקדוש ברוך הוא יש זמן, מעריך הפה וגבי דילה. זה שאתה לא רואה שהיום הוא מעניש אותם, זה עוד פעם בשביל שהבחירה לא תיעלם. אם בן אדם יעשה עבירה, מיד יקבל בקה בראש. נלמה הבחירה, מי יחטא? מי יחטא? אם אדם היה עושה מצווה, מיד נופל עליו תיק של 100 דולר, 100 אלף דולר. אנשים יום הכי תפילים כל היום, כל רגע יקבל תיק. אם אדם עושה עבירה בשבת, נופל עליו מפולת, אני יודע מה, נופל לו פיגום על המוח. מי יחטא? נגמרה הבחירה? לא, הפוך. הפוך, הקדוש ברוך הוא נותן לרשעים כסף ומעמד וכבוד להראות לך, הנה, וואלה, הוא חוטא, תראה איזה יופי. זה בשביל לתת לך בחירה.